ועשית את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים, 10 אמות אורך הקרש, ואמה וחצי האמה רוחב הקרש האחד, 2 ידות לקרש האחד משולבות, אישה אל אחותה, כן תעשה לכל קרשי המשכן. ועשית את הקרשים למשכן, 20 קרש לפעת נגבתי מנה, 40 אדני כסף, תעשה תחת 20 הקרש, 2 אדנים תחת הקרש האחד ל2 ידותיו, ו2 אדנים תחת הקרש האחד ל2 ידותיו, ולצלע המשכן השנית לפעת צפון 20 קרש, ו40 אדניהם כסף, ו2 אדנים תחת הקרש האחד, ו2 אדנים תחת הקרש האחד. ולירכתי המשכן ימה תעשה 6 קרשים, ו2 קרשים תעשה למקוצות המשכן בירכתיים, ויהיו תאומים מלמטה ויחדיו, יהיו תמים על ראשו אל הטבעת האחת, כן יהיה לשניהם, לשני המקצועות יהיו, והיו 8 קרשים, ואדניהם כסף 16 אדנים, 2 אדנים תחת הקרש האחד, ו2 אדנים תחת הקרש האחד. ועשית וריחים עצי שיטים 5 לקרשי צלע המשכן האחד, ו5 וריחים לקרשי צלע המשכן השנית, ו5 וריחים לקרשי צלע המשכן לירכתיים ימה. והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה לקצה, ואת הקרשים תצפה זהב, ואת טבעותיהם תעשה זהב, בתים לבריחים, וציפית את הבריחים זהב. והקמותה את המשכן כמשפטו אשר הוראת בהר.